שלום, היום אנחנו נתחיל בנושא של הסוויצ'ינג. אז אני פה הכנתי מעבדה מראש, חסכתי לנו פה לא מעט זמן. אני רק קצת אסביר את המודל הזה מבחינה תיאורטית כמה דקות, ואז נתחיל לעשות טיפה את ההגדרות ונמשיך הלאה בסרטונים הבאים. אז ככה, מה שיש לנו כאן זה מודל טיפוסי של חברה, של סניף, סניף גדול גם, יכול להיות סניף בינוני גדול, שבעיקרון המודל, הדיזיין, הוא מתחלק למצב האידיאלי לשלוש שכבות. אתם רואים, יש שכבה ראשונה של ה-Access, שזה השכבה, קוראים לזה Access כי היא קרובה ל-PCs, לשרתים. אתם רואים, פה יש ציור, יש PC שמחובר פה לפורט אחד בסוויץ'. כל ריבוע, דרך אגב, אם למדתם כבר לזהות, אמנם רשום פה R10, R9, וזה למעשה הכינוי שנותנים לראוטר, אבל אנחנו כאן משתמשים במה שנקרא Layer 3 Switch, שזה, או יותר נכון, ראוטר עם Switch מודול, FW Switch בתוכו. אז אולי השם הכינוי מבלבל, אבל שתדעו לפי הציור שהריבוע זה סוויץ' למעשה, Layer 3 סוויץ'. עיגול כמובן זה ראוטר, זה סוויץ' עם מעט מאוד תכונות, מעט מאוד פיצ'רים, הוא מאפשר רק וילנים וטרנק. וכמובן פיירוול ו-C1 זה הקישור לחומרה שאיתה דרכה אני עובד. אז אוקיי, אז למעשה ה-Access Layer היא פשוט מאפשרת לנו, כמו שאתם רואים, Access Layer אין לה, זה השכבה היחידה שאין פה, וזה רק ב... קודם כל היא לא חייבת להיות ככה, כן? אבל השכבה הזו זה השכבה היחידה, כשמתחברים PCs אין באמת סינגל פוינט, יש מצב של סינגל פוינט אוף פיילר, אם הכבל פה הולך, אז סינגל פוינט אוף פיילור, אם פה הולך, אם הסוויץ' הולך, אם הכבל הזה הולך. אז כל הפיסיס שמחוברים, פה ציירתי רק פיסי אחד, אבל זה שווה ערך, יכולים להיות, יש פה, יכולים להיות סוויץ'ים עם מאות פורטים על כל סוויץ', שכמובן שזה לא ריאלי, לא מאות, אבל בואו נגיד 96, כמה בקפלנים, עם כל אחד 48, כל סוויץ' יכול להכיל לא מעט משתמשים. אז בשרתים הציור יהיה קצת שונה, כי שרת אתה לא יכול להרשות לו, ושרת זה יחובר למעשה לשני סוויץ'ים. אז אולי אני אראה את זה אחר כך. בכל מקרה, זה מה שרוצה להגיד על ה-Access Distribution, זה החלק ש... מאגד בתוכו, זה יכול להיות בניין שמאגד כמה סוויצ'ים בקומה, אוקיי? אז נגיד שיש סוויץ' בכל קומה, נגיד 100 משתמשים בכל קומה, אז יש לנו פה 1, 2, יכול להיות כמה, וזה סוויץ' שהוא יותר חזק, שהוא הוא לא ה-Backbone סוויץ', הוא סוויץ' שהוא Distribution, הוא מאגד את הבניין, את כל התעבורה שיוצאת מהבניין. בואו נניח שיש לנו פה חברה, שנמצא נגיד ב... בוא נגיד שזו חברה שנמצאת במתם בחיפה. יש פה שני בניינים, בניין אחד זה הצד, זה בניין אחד. אוקיי, זה בניין שני. נדבר כל הזה, זה מתחלק לשתיים. אוקיי, כל החלק הזה, מפה גם כולל זה. אז... זה נגיד כל קומה וזה כל בניין. אז זה מה שאמרתי, זה מגיע תבואה. פה אתם רואים שכבר יש לו ממש, כבר אין פה סינגל פוינט אוף פיילור. אם הולך הכבל הזה, אז עדיין הסוויץ' הזה ממשיך לעבוד דרך הצד הזה, אוקיי, והפוך. גם אם כל החלק הזה, גם אם הסוויץ' הזה הולך, אז הצד הזה לא נפגע, ממשיך לעבוד. גם אנחנו עולים שכבה אחת למעלה לקור, קור זה למעשה Backbone Switch, שזה בדרך כלל Layer 3 Switch,
שהם מאגדים תבואה סך הכל שיוצאת ונכנסת לחברה. אז יכול להיות, זה כמובן לרטרי, הם עם פורטים חזקים, עם תבואה חזקה, עם מה שנקרא backplane חזק מאוד. מעבירים, יש להם packet per second גבוה מאוד. אז זהו, אז אתם רואים עכשיו שפה, לא רק שפה יש כפילות, פה גם סרטטתי גם שכל אחד כזה יש לו מה שנקרא Ether Channel. פה אני מאגיד שני קבלים, וגם מהצד השני שני קבלים. פה אנחנו נשתמש, כמובן אתם רואים שיש פה לופים, אז כמובן שאנחנו נצטרך להשתמש בספנינג טרי, אוקיי, למניעת לופים, וזה אנחנו נכיר, נראה איך מכוונים את הספנינג טרי, ואנחנו נראה גם טרנקים. טרנק זה מושג שעל כבל אחד, שזה כבל שמחבר בין שני סוויצ'ים, אוקיי, שמעבירים כמה וילנים, צריך להיות טרנק. יש כמה פרוטוקולים, יש LASP, יש PAGP, או בכל מקרה פרוטוקולים של טרנקינג. ויש מושג שנקרא VTP, שאנחנו נראה, הרבה מהמושגים של סוויצ'ים בסרטונים הקרובים. ובוא נתחיל להגדיר. אז יש לי פה את ה-PCs, בוא נתחיל מה-Access Layer, אני כרגע הולך ל-PC 1. PC 1, היום אנחנו נכיר מוצר חדש, אני אסגור את זה. מוצר, זה טול חדש, השתמשנו בסרטונים הקודמים בראוטין ב-Virtual Box Guest, שזה למעשה לינוקס וירטואלי. היום אנחנו נכיר כלי נוסף של GNS 3 שנקרא VPCS, שזה כלי שמאפשר לי פקודות של Traceroute, Ping, דברים ממש בסיסיים, ופשוט יש לי פה, אם אני עושה פה שוב, ואני רואה שיש לי פה מקום לחיבור של 9 הוסטים כאלו, 9 PCs, כאשר אני עובר מאחד לשני על ידי 2, 3, 1 ואני בשני, וכל אחד מהם אני יכול להגדיר IP. אוקיי, אז זה מה שאנחנו נעשה. בואו אנחנו עכשיו, אנחנו ב-1, אז אני PC 1, אני מגדיר את ה PC הזה. אז אני כרגע ב-1, אתם רואים? אז אני בא לפה ומגדיר IP address. אוקיי, IP address, והדוגמה הולכת כאן. ניתן לו 192.168. זה נגיד 0.1. ומאסק ניתן לו סלאש 24, אני רואה פה בדוגמה 24 סלאש 24, ופה אני נותן לו את הגטווי שאחר כך אני אגדיר אותו. זה הגטווי שלו יהיה, למעשה לא יהיה R7, אנחנו נראה שרק הוא הולך, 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 ורק ה-core routers הם למעשה layer 3 switch. אז ה-IP שלי פה הוא למעשה איזה אינטרפס שהוא וילני, אז אנחנו ניתן לו 192, נגיד 168.0.254, enter. אוקיי, פה הגדרתי משהו לא בסדר, אז בואו נעשה פשוט help, help IP, או IP, סימן שאלה. איפה שהיינו? IP address. אוקיי, פה אני נותן לו ישר את האדרס, אז בואו ניתן לו 192.168.0.1/24, ועוד פעם ננסה את הגטווי, 192.168.0.254.
אוקיי, אז הוא הגדיר, בוא נעשה פינג לעצמי. 8.01, עניתי. עכשיו אני הולך ל-PC2, איך הולך, קופץ לפה, ועושה את אותה פעולה, רק בוא נגיד ש-PC2 יהיה בווילן אחר. ווילן אחר זה למעשה ברודקאסט דומיין אחר, יש מושגים שנקראים ברודקאסט דומיין וקוליז'ן דומיין. זה מושגים שהם קצת קשה להסביר בעל פה. בעיקרון קוליז'ן דומיין זה מה שמושג שמוכר לנו אולי מהאבים, מזמנים של פעם, שזה אומר ש באבים היה לנו פשוט מה שנקרא, הוא היה לא רק שהוא היה ברודקאסט דומיין, הוא היה גם קוליז'ן דומיין, זאת אומרת היה פרוטוקול שנקרא בטרנט CMCA-CD, קוליז'ן דטקשן. הסלש CD זה קוליז'ן דטקשן, שהיום בסוויצ'ים הוא לא רלוונטי, כל פורט הוא קוליז'ן דומיין בפני עצמו. וזהו, ווילנים זה מושג שאני יכול להגיד כמה פורטים לברודקאסט דומיין משל עצמו. קצת קשה להבין, אבל בעיקרון ברודקאסט זה אומר שכשאני בא ועושה אפילו פינג נגיד לכתובת רשת כלשהי, 255, אז הוא פשוט ישלח את הפקטים רק בפורטים שהגדרתי שהם חלק מהרשת שלי, מהברודקאסט שלי. אז זה בעיקרון על רגל אחת מה זה אומר. אז פה אני מגדיר, אמרנו וילן אחר, זה צריך להיות ברודקאסט דומיין אחר, זה אומר רשת אחרת. אז בואו נגדיר 1.1, זאת אומרת זה יהיה רשת 1.0. עוד פעם סלש 24 וניתן לו גטווי 192.168.1.254. פינג לעצמי. עניתי. אוקיי, עכשיו בואו נלך ונגדיר את הפורט. אני הולך עכשיו לסוויץ' הקרוב לכל אחד מהם ואני מגדיר את הפורט שלו. אז זה R, אנחנו R9 נלך קודם כל. ונלך ל-conf-t. אוקיי, אינטרפייס. אינטרפייס, פאסט אינטרנט, 1.1. אז פה אני נותן לו כמה, שתי פקודות. סוויץ' מוד. מוד אקס, מוד אקסס. יש עוד מוד אחד שזה טרנק. אתם רואים? אנחנו נגדיר את זה אחר כך. וסוויץ' מוד, סוויץ' פורט אקסס איזה וילן. אז אני מגדיר שאני רוצה את ה-PC 2 זה היה פורט 1, זה שיהיה וילן 20, אוקיי, ו-No Shot. עכשיו בואו ניכנס לווילן, איך אני מגדיר, במקרה שמדובר פה בואו נעשה show version, אוקיי, אז אתם רואים שאיפה זה, הנה, זה לא מה שרציתי להראות, בואו נעשה show hardware. זה מראה לי פחות או יותר אותו דבר. אני רוצה לראות פה את המודל של ה... אתם רואים שיש פה fast ethernet, אני פשוט לא רואה פה את ה-switch מודול. בואו נעשה show controllers. בוא נראה איזה שור יש לי. בוא נראה שור פלטפורם אולי. אוקיי, זה אנחנו נראה אחר כך, בואו בעיקרון אפשר ללכת פה ל-R9, לעשות פה קונפיגר. ואתם רואים פה שמוגדר Network Module 16 Ethernet Switch. זה המודל. פה אני דרך אגב יכול להוסיף דברים. Fast Ethernet Port וכל מיני פורטים אחרים. אז אוקיי, אז פה אני, בגלל שזה Switch Module, אני הולך ל-R9 עוד פעם, פה, מה שנקרא VLAN Database,
ופה אני יכול להגדיר כמה דברים. אני יכול להגדיר VTP. VTP זה מוד שמאפשר לי לעבוד פשוט לא להכניס את הפקודות VLAN בכל סוויץ' בנפרד. נניח שיש לי עשרות סוויץ'ים ואני נגיד מוחק VLAN אחד, מוסיף VLAN, אז במקום ללכת לכל סוויץ' ולהוסיף אותו, אז אני פשוט מגדיר VTP ואני אראה את זה, ואז מגדיר בעיקרון VTP Server, ששם אני הולך ומגדיר את הווילן החדש או מוריד, וכל השאר עם קליינט, ויש גם טרנספרנט, אבל בעיקרון הקליינט והסרבר הם האקטיביים. זאת אומרת שהקליינט הולך ולוקח את השינוי, מעדכן את השינוי מהסרבר. אוקיי, אז פה אני יכול להגדיר איזה וילנים אני רוצה. בואו נעשה שואו, אני חושב שכבר מוגדר פה, שואו. אוקיי, בואו נעשה, אז בואו נוסיף פה. וילן 10, ואני יכול לתת לו גם נם, אז בואו נגיד ש10, למרות שפה הגדרתי 20, אז בואו נגיד פה שיש פה וילן 20, נם, נגיד HR, אוקיי? ונעשה אקסיט, אחר כך נגדיר את ה-VTP. אוקיי, פה הוא אומר לי שיש פה איזה בעיה, בעיית חומרה. NV Storage Failure, נעשה דיר. פשוט לא יכול לשמור את המידע שינינו. פה זה בעיה של כתיבה למעשה של השינוי שעשינו, בואו נעשה אבורט. אוקיי, בואו נראה שיור וילן סוויץ'. אז אתם רואים שיש לי פה כבר מוגדר. שני וילנים, בואו ניכנס עוד פעם, וילן דאטאבייס, או שזה באג, או שננסה, נגיד no, וילן 20, ונגיד no, וילן 10, exit. אוקיי, אז יש לו פה איזה בעיה כלשהי, בואו ננסה עוד פעם לבורד, ובואו נראה, דיר, יש לו מקום, הכל בסדר, זה הוילן דאט שלו. בואו נעשה פורמט לפלאש, אולי זה יעזור. Not device available, סליחה, בואו נעשה אולי ככה זה יעזור לו. פורמט דיסק 0, erase flash. אוקיי, complete, not erased, כמובן. יש פה flash VLAN, זה ריק. בוא נעשה VLAN דאטאבייס עוד פעם. show. כאילו לא עשה שום דבר מה שאמרתי. no VLAN 10, exit. אוקיי, יש לו פה איזה בעיית חומרה, אז בואו נעבור לשני ואני אתקן את זה אחר כך. בואו נלך ל-R7 וניכנס פה ל-VLAN Database ונעשה no VLAN 10 נגיד ו-no VLAN 20 לא אקזיסט, ופה נגדיר VLAN 10 נם, אז 10 נגיד שזה IT ו-VLAN 20 זה יהיה HR. עכשיו בואו נעשה אקסיט ונראה אם פה אין לנו את הבעיה הזאת. לא, פה אין לנו את הבעיה, אז פה אנחנו עושים show VLAN switch. אפשר לעשות גם פקודה show VLAN switch brief, בלי לחסוך את כל הטוקן רינג וכל הלא רלוונטי. ואתם רואים פה שיש לי פה שני VLANים חדשים שהגדרתי, וגם הוא ידע לשייך לי את פורט פסט, אמנם לא הגדרתי פה את הזה, כי כנראה שזה לא מחקתי את ההגדרה הקודמת, אז בואו אנחנו נעשה דיפולט, אינטרפס, פסט, אתרנט, מה זה היה? 1-1. אנחנו נראה שגם הווילן נופל, האינטרפס של הווילן, לא נראה שפה, אבל הוא נופל, הוא ריק, אז בואו נראה, show VLAN switch עוד פעם.
אתם רואים שאין פה את הפורט שהיה 1-1. אז בואו ניכנס עכשיו conf-t. התכוונתי שמי שנופל זה הפורט אינטרפס, אבל ה-Layer 3 שיהיה פה. ברגע שאין קישור, בכלל אין פורטים שמקושרים אליו, אז הוא יהיה בדאון. אבל פה אנחנו כל הסוויצ'ים עד לבקבון, עד הבקבון סוויץ' שני אלה פה, הם יהיו Layer 2 סוויץ'. ויחוברו באמצעות ריינקים. אז פה אני רק אגדיר עוד פעם את הפורט הזה כדי להראות שזה באמת זה. אינטרפס, פסט אתרנט 1. אנחנו נגדיר אותו עכשיו, סוויץ' פורט מוד אקסס, סוויץ' פורט אקסס, וילן 10, נו שט, אנד. ובואו נעשה את הפקודה עוד פעם. ועכשיו אתם רואים שכן, שייכתי את 0.1 ל-10 אינג'ינירים. אוקיי, אז טוב, זה מה שרציתי להראות בשיעור הראשון, ואנחנו נמשיך בשיעורים הבאים.